אנחנו יודעים שכל הפרשיות של חומש מאוד עסוקים בנושא של הגלות ושל יציאת מצרים. אז בואו נדבר קצת, נקודה קצת יותר עמוקה על נושא הגלות. אז בואו נתחיל עם זה. ידוע, ככה בספרי הקבלה זה יותר מוזכר, בספרי המחשבה, ידוע כי עיקר הגלות הוא גלות הדעת. גלות עד מה? גלות הדעת. דעת. אנחנו תמיד מבינים שמה זה גלות. גלות זה בעיקר... האדם בעיקר הגלות שלו זה שהוא נמצא, הגוף שלו נמצא לא בארץ ישראל, הוא נמצא בגלות. הוא שבוי בידי אומה אחרת. באים המקובלים ואומרים לא, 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 לא. עיקר הגלות זה לא הגלות של הגוף, זה גלות הדעת. וכמבואר למעלה בו על דבריהם, דעה קנית מה חסרת, דעה חסרת מה קנית. זה אדם שאם הוא קנה דעה, אז הוא לא חסר שום דבר. לעומת זאת, אם דעה חסרת, אז מה קנית? מה זאת אומרת מה קניתי? יש לי המון דברים. עשיתי המון דברים. מדענים. אבל אם אין לך דעה, אם דעה חסרת, לא קנית. זאת אומרת, יש את העיקר הגלות, זה גלות הדעת. והגלות הפרטית של האדם, וגם הגלות הכללית של עם ישראל. הגלות הכללית של עם ישראל, זה הכל בעיקר גלות הדעת. ופה צריך להבין מה זה הדבר הזה שנקרא גלות הדעת. כדי להבין את זה, צריך להבין קודם כל מה זה דעת. ואיפה נמצא המילה דעת בתורה פעם ראשונה? בעץ. בעץ הדעת. ועצב השם אלוקים על האדם לאמור, מכל עץ הגן אכול תאכל. ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל ממנו כי ביום אכולך ממנו מות תמות. פה כתוב דבר מאוד מעניין. יש פה עץ שמי שאוכל אותו, אוכל מהעץ הזה, אז יש לו דעת טוב ודעת רע. דעת טוב ודעת רע. אם אדם אוכל מזה, הוא מכניס לתוך עצמו. זה מקבל דעת טוב ודעת רע. ומי שאוכל מהעץ הזה... מות יומן. ימות. עונש חמור, אפשר לחשוב. מי שאוכל אוכל ללא כשר, מה, מגיע לו עונש מוות? אז אסור לאכול מהעץ. נגיד, זה עץ לא כשר. למה, למה למות? לכאורה אלוהים לא רוצה שיהיה לנו דעת. למה למות? או, או. מה? אתה שואל טוב? והנחש היערו מכל חיית השדה אשר עשה השם אלוקים, והוא אומר אל האישה, אף כי אמר אלוקים לא תאכלו מכל עץ הגן. מה לה, אסור לך לאכול מאף עץ. כך אמר לה הנחש, אסור לך, מסכנה. ואת אומר האישה אל הנחש, מפרי עץ הגן אוכל, ומפרי העץ אשר בתוך הגן אמר אלוקים לא תאכלו ממנו ולא תיגעו בו פן תמותון. אמרת, לא, מותר לאכול מהעצים, אז יש עץ אחד שם שאסור. ואומר הנחש אל האישה, לא מות תמותון, לא תמותו, כי יודע אלוקים כי ביום אכולכם ממנו ונפקחו עיניכם וייתם כאלוקים ידי טוב ורע, הוא מסית אותה. ותרא האישה כי טוב העץ למאכל, וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. ותיקח מפריו ותאכל ותיתן גם לאישה אימה ויאכל. ותפקח לעיני שניהם, וידעו כי ערומים הם. זה גם דבר, פרשה מעניינת. ועד עכשיו הם לא ידעו. ויתפרו עלי תאנה ויעשו להם חגורות. איך הנחש נוצר? הוא נברא על ידי בור עולם, כמו כל הבריאה. אבל הוא מוזכר פה בבריאה. בבריאה מוזכר אדם, חווה והנחש. חיה ושדה, הכל. לא, חיות, לא. מוזכר, לא בשם כללי. אתה רוצה שיהיה מוזכר בשם פרטי? הנחש, הנחש הבנו שזה דמות של אדם. זה יהיה אשר יהיה מה הוא היה. והוא בין השלישייה הראשונה שנבראו, לא? אדם חווה והנחש, או לא? הפוך, האדם זה היצור האחרון בעולם החי. בעולם החי, אבל הנחש הוא מעולם החי. כנחש, נחש נחש, ואז הוא הפך להיות אדם. לא, לא, לא. הוא היה תמיד נחש. בשום שלב הוא לא היה אדם, הנחש היה מעולך זקוף. הוא יסר הרע. זה היה יצור אחר, זה לא היה יצור שכמו שאתה מכיר אותו היום. הוא מייצג את יסר הרע. בואו, איך אמורים, זה לא הנושא שלנו, ניתן להיכנס לזה. כי פה הנחש נותן לך פרטים יותר ממה שאדם וחווה יודעים. לא משנה. האדם הראשון הוא היצור האחרון שנברא. מכל עולם החי, אשר על כן הנחש נברא לפניו. עכשיו, איפה הוא נברא, מה היה צורתו, מה היה עניינו, זה פרשה בפני עצמה. אז זה לא הנושא שלנו, אין טעם להיכנס לזה, אבל האדם, יש לנו את העופות ודגים ביום החמישי, יום השישי יש לנו את עולם החי, האדם זה האחרון. האדם הוא האחרון. ולאדם אמר, כי שמעת לכל אשתך ותאכל מן העץ אשר ציוויתיך לאמור, לא תאכל ממנו,
ארורה האדמה בעבורך, בעיצבון תאכלנה כל ימי חייך. בקוץ ודרדר תצמיח לך, ואכלת את עשב השדה, בזה התפך תאכל לחם. כל הדברים האלה זה תקלות שקרו כתוצאה מהאכילה. ואז הוא מסיים, עד שובך אל האדמה, כי ממנה לוקחת, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. כאן מתקיים, וביום החולך ממנו מות תמות. זאת אומרת, לא רק אתה תמות, ימותו כל אתה וזרעך, אחריך, כל אחד, יהיה לו חיים בצורה מסוימת, ואופ, ימות. חיים בצורה מסוימת, ועוד ימות. אי אפשר לעקוף את זה. אם מי שאוכל מעץ הדעת, אז העונש שלו עונש מוות, אז מי שחטא צריך להיענש. אדם הראשון אכל, אז הוא צריך להיענש. מה, איפה אנחנו בתמונה? אני אכלתי מעץ הדעת. אם זה עונש, עונש, לא יומתו אבות על בנים, ובנים על אבות גם לא. איש בחטאו יומת. אי אפשר, ילד עשה משהו, לתפוס את אבא שלו ולהרוג אותו. או הפוך, אבא עשה משהו, לתפוס את הילד ולהרוג אותו. שני בנים תיקן אבא. יש... זה שום שאלה. שני בנים תיכנה, אבות אכלו בוסר, שני בנים תיכנה. למה? מה פתאום? אז שאלה. כתוב במקום אחד שכן בנים נאנשים, אז הגמרא אומרת, איך זה יכול להיות? ועושים מעשי אבותיהם בידיהם. אבא שלו היה רשע, והבן ממשיך את הדרך שלו. אז הוא יכול להיענש. אבל ככה, מה אבא חטא? הבן נאנש, מה פתאום? איפה עניין זה לזה? ילד חטא, אבא יענש, למה? זה גם היום, תחשבו שיש אחד עשה איזה פשע, תופסים את אבא שלו בבית סוהר. זה לא הגיוני, מה הוא עשה? אז למה כל האנושות כולה נהנשה? שימו לב, אנחנו לא נכנסים פה לכל הסיפור שהיה שם. סיבה ותוצאה. ביום החולך ממנו מות תמות, אז אני מבין, אתה תאכל, אתה תמות. מה קרה בסוף? כולנו מתים. אדם הראשון בעצם הוא אחראי, כן, לשפך דם אדיר, שכל האנושות כולה מתה. מאז אדם ראשון ועד היום מיליארדים, כן, לא יודע כמה אנשים כבר היו מאז עד היום, אבל עשרות אולי מיליארד, לא יודע כמה, של אנשים שכולם מתים בגלל משהו שהוא עשה. אז העולם השתנה. אנחנו חלק ממנו אבל. נכון, אבל הוא חטא, מה אני בעסק? האדם צריך לחיות לעולם, זו הייתה התוכנית המקורית. האדם הראשון אמרו לו, תשמע, סך כל הזה, יש לך פועץ, אל תאכל. אם תאכל, תמות. אז הוא אכל, שימות. איפה אנחנו? איפה אנחנו בתמונה פה? אתה הזכות שלו, מה זה? הרי שקורה דבר טוב, אתה גם נהנה ממנו. קודם כל, זה כלל. אדם לא נהנש בחטאו של השני. הוא חטא, הוא נהנש. אני לא בעניין. אדם הראשון חטא, שהוא ימות. למה אנחנו צריכים למות? זה, הרי... אם היום, כן, בן אדם, יש איזה בחור, אדם עם עבירת שעה, עשו איזה עבירה. עבירת תנועה. ברח. נשלח שוטר אליו הביתה, כנס לאימא שלו. אז מה אתה עושה ממני? הוא בן שלך. אז מה אתה עושה ממני? אני חינך, עשית את הכל, הוא פרא אדם. מה, למה אני צריכה לשלם? הוא הראשון, אבל. מה זה משנה ראשון או שני? הוא הראשון, זה לא. ואם האבא עשה? מה? אבא עצר, כן? אבא עשה? אבא עשה עבירת תנועה, עבר באדום. מגלים את האבא, מגלים את כל המשפחה. 1,000 שקל. אבל מה אתה רוצה ממני? אבא שלך עשה עבר באדום. נו, תתפוס אותו, תיקח ממנו כנס. מגלים את האבא, מעבירים אותו עכשיו חוץ לארץ, כל המשפחה מעבירים אותו. את הילדים שלו, את הנכדים שלו, את כולם. למה אתה חושב ככה? כי ככה, כי זה הכל שלו. מה? הילדים זה רכוש האבא? כמו שהוא זוכה בלוטו, כל הילדים נהנים. אם הוא לא רוצה לתת לילדים? הוא לא רוצה, הוא יכול להיות שהוא לא נתן. מה, ואבא חייב לתת לילדים? יש שאלות. יש אחד? לא? להרוג, מי שעשה משהו רע, זה כבר בני אדם רוצים להניש, וכל מדינה, כל תרבות של עם, יש לה את הנורמות שלה, שהם אומרים, למען יראו ויראו. אז בעולם השלישי, אם אחד עשה רע, הילדים, האישה, הנכדים, הסבא, כולם, את כולם משמידים. כדי שאחרים יבינו לא... אתה צודק ב-100%, אבל זה בעולם השלישי. אנחנו עכשיו בעולם התורה. אצל אלוקים לא יומתו בנים על אבות. זה פסוק בתורה. לא הורגים בן בחטאו של האבא. נקודה. אדם הראשון חטא. למה אנחנו מתים? שאלה פשוטה. מה התוכנית המקורית? לחיות לתמיד. מי יחיה לתמיד? אדם וחווה. לא, למה? כולם. שיש שושלת, ילדים. בוודאי. כן.
ובאלוהים לא... השאלה הזאת נשאלת לאלוהים בעצם. קין והבל... הרב שואל עכשיו את השאלה הזאת לאלוהים. קין והבל... למה עשית את זה בעצם? קין והבל נולדו לפני החטא. קין והבל היו אמורים לחיות לתמיד. זה לא מתאים שאם אלוהים יש לו תוכנית מהשני בני אדם שהוא יצר, שמזה ייווצר לו עם שכולם בנים שלו, שבגלל חטא של אחד מהם, שהראשון, כל התוכנית העתידית שלו, של העולם, הוא יחריב אותה, יהפוך אותה. מצוין, זו השאלה שלנו. אז למה באמת כולם מתים? לא מתקבל. יפה מאוד, הנה, הבנו את השאלה. אז למה כולם מתים? אלא כאן בהחלט התשובה היא שבאמת הגזרה הזאת, כי ביום החולחה עם הנומות עמוד, זה לא עונש. אם זה עונש, אז האדם הראשון, מה אנחנו בתמונה? זה לא עונש. האדם הראשון הוא היצור שהיה אמור לחיות לעולם. וחי לעולם. רק הוא? זה השאלה. לפי... שיקו, בוא, נסביר הכל, לאט לאט. לאט לאט נסביר. האדם היה אמור להיות וחי לעולם. חי לעולם. איזה אדם חי לעולם? יצור מהסוג הזה, שהוא יצור... שיש לו נתונים מסוימים, זה יצור שיכול לחיות לעולם. ברגע שהאדם הראשון אכל מעץ הדעת, הוא השתנה, משהו בתוכו השתנה. צורת האדם השתנתה. אדם מסוג כזה לא מתאים לתוכנית של חי לעולם. לא מתאים. יש תוכנית חי לעולם, היה אדם, נכון? ברגע שאדם וחווה אכלו מעץ הדעת, השתנה משהו בצורת האדם, הם השתנו. על זה, על יצור כזה, בורא עולם לא אמר שהוא חי לעולם. הוא לא מתאים לחיות לעולם. מה יש? מה השתנה? דעת טוב ודעת רע. אדם הראשון, הוא היה יצור שאלוקים ברא אותו כדי שיעשה טוב. לא היה בו מציאות של רע. ברגע שהוא אכל מעץ הדעת, הוא בעצם נכנס בו עכשיו דעת רע. יצור שיש בו דעת רע, עוד לא אמרנו מה זה דעת טוב ודעת רע, ויצור שיש בו דעת רע, זה יצור שלא יכול לחיות לעולם. רע זה דבר שהוא מוגבל. אין סוף זה דבר שהוא לא מוגבל. אי אפשר להכניס מוגבלות למצב של אין סוף. עוד אנחנו נסביר את זה, אבל ככותרת. לכן האדם השתנה, ה-DNA שלו השתנה, כל המבנה שלו השתנה. זה האדם שלא לא יכול לחיות לעולם. זה האדם שצריך למות. צריך למות. למה צריך למות? כי ברגע שהוא מת, אותה בחינה שמת, אותה בחינה של רע, מתה איתו ביחד. אחר כך היא עולם התחייה. תחיית המתים, נקום, בלי אותו בעיה. אבל את אותו בעיה שהאדם הראשון הכניס לתוך האדם, זה נמצא, זה קיים בנו. הבעיה הזו לא יכולה להתקיים לנצח. היא לא יכולה. לכן אדם צריך למות. אבל אם זה עונש, עונש, זה הוא צריך לענש, מה אנחנו? זה לא עונש, סיבה בתוצאה. אדם, כן, חתך על עצמו את היד, בלי כוונה, עם כוונה, זה לא משנה. אין לו יד. נקודה, כעובדה. אם יש אבא, כן, שבאיזושהי צורה הצליח לשנות את ה-DNA שלו וליצור בעצמו פגם גנטי, זה עובר לילדים. זה לא אשמה וזה לא תוצאה. זה תוצאה. זהו זה, הילדים יוולדו, הם נושאים את הפגם הגנטי של האבא. אומר לו אלוקים, אם אתה אוכל מעץ הדעת, ביום החולחה ממנו מות תמות. אתה תשנה את עצמך. אתה תשנה את עצמך, אתה תהיה אדם שמת. אדם שלא חי לעולם. זה סיבה ותוצאה. עכשיו בואו נראה, זה עד כאן הסברנו, מה זה? כן, שהאדם, ברגע שהאדם יש לו דעת טוב ודעת רע, אמרנו, אדם אוכל מעץ הדעת, אז הוא גוזר על עצמו עונש מיתה. עכשיו, זה לא עונש, אמרנו, זה תוצאה. השתבש, צורת אדם השתנתה. מה השתנה באדם כשהוא אכל מעץ הדעת? מה השתנה? אז כדי להבין את זה, צריך להבין מה זה טוב, מה זה רע. ואז מה זה דעת, טוב ורע, נכון? אנחנו מחפשים, עוד הפעם, אמרנו גלות, הגלות בעניינה זה גלות הדעת. לא הפיזית, הדעת. מה זה? סינית. כדי להבין מה זה דעת, מדפדפים בתורה, מחפשים איפה מדובר על דעת. דעת זה אדם הראשון, אכל מעץ הטוב, כן, עץ הדעת, טוב ורע. אז פתאום יש דעת שגם טוב וגם רע. האדם הראשון אוכל מהעץ הדעת הזה, ואז הוא נגזר עליו מיטה. אמרנו, המוות הזה זה לא עונש, כי אם זה עונש, זה הוא יענש, לא אנחנו. אוקיי? אז הוא נהנה, אז זה לא עונש. אז מה זה?
זה שינוי. האדם השתנה. ברגע שהוא הכניס לתוכו את המושג הזה רע, זה אדם שלא יכול לחיות לעולם, הוא השתנה. אשר על כן כל תולדותיו הם בצלמו קדמותו. השתנה לו, כמו שגוף, כן, ב-DNA משתנה, זה עובר לתולדות. גם המבנה הרוחני של האדם, זה המבנה שלו. יש בו רע. רע לא יכול לחיות לעולם. רע צריך למות. לכן, ביום החול, חי מנו מות המות. זה קיצור שמה אמרנו עד עכשיו. עכשיו כדי להבין, להתקדם מעלה, מה זה דעת טוב ומה זה דעת רע, אז פה אנחנו אומרים, כדי להבין את זה צריכים להבין מה זה טוב ומה זה רע. אז בואו נראה. איפה יש לי טוב בתורה? יש הרבה. והיה אור כי טוב, כי טוב, כי טוב. אבל זה מאוד מעניין שהמילה טוב מופיע בעוד הקשר. והקטיר עליו אהרון קטורת סמים בבוקר בבוקר. מתי עושים את קטורת? קטרת הקטורת על המזבח, מתי? בהיטיבו את הנרות יקטירנה, כשהוא מיטיב את הנרות. מה זה להיטיב את הנרות? הוא היה מסדר את המנורה, שבבית המקדש, תודה רבה, בבית המקדש יש מנורה. שבעת הקנים, לא כמו החנוכיה, שמונה קנים, זה שבעה קנים. אז הוא שם צריך להיטיב. להיטיב זה להכין אותה להדלקה. הוא מנקה את כל הפסולת, שם שמן, מסדר אותה, מכין אותה. זה נקרא להיטיב את הנרות. איך המילה בדיוק שורש טוב? שורש טוב נכנס פה למנורה. והיטיבו את הנרות. אבל אם זה כתוב בתורה, זה המילה הנכונה. אז פתאום אנחנו מבינים שהמילה טוב, מה זה טוב? זה נותן לנו, אנחנו רוצים להבין הרי את המילה טוב. אז כל הדבר, היה את האור כי טוב, כי טוב, והיה רשם כי טוב, כי טוב, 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 מה זה טוב? המילה הזאת, בהיטיבו את הנרות, פתאום היא קצת עוזרת לי להבין מה זה טוב. להיטיב את הנרות, הכוונה היא להכין את ההדלקה. אתה רוצה להדליק את הנר, אבל אי אפשר, יש פה פסולת, צריך לשים פה שמן, צריך לנקות, לשים פתילה, לסדר את זה. להכין דבר, לתקן אותו, לסדר אותו, זה טוב. והיה רשם כי טוב, מה הכוונה? זה מסודר עכשיו להתקדם הלאה. זה טוב. טוב זה דבר שהוא מוכן, הוא מוכן לתפקיד שלו, הוא מסודר. לכן השורש טוב זה בהיטיבו את הנרות. אז אם אני אגיד לבן אדם, טוב, תשמע, אם טוב זה לתקן דבר, אז זה יהיה נכון להגיד, אני רוצה לסדר את הבית. להיטיב את הבית. אפשר להשתמש בכזה ביטוי? לסדר את הבית. יש לי, או אני רוצה להכין ארוחה. אז תיטיב את הארוחה. תכין את הארוחה, אתה מכין אותה הרי. לא, אנחנו לא משתמשים בזה. להיטיב את הנרות, בהחלט משתמשים בזה בתורה. הביטוי להיטיב באור. אבל להיטיב הכוונה היא להכין, אז בואו נשתמש בזה בכל הדברים. לא, לא כל דבר שאתה מסדר, מכין, כבר מקבל את הדבר הזה, השורש הזה טוב. אז טוב לכשעצמו זה לתקן דבר, להכין אותו, אל מה אל התכלית שלו. על כל דבר יש לו תפקיד בעולם. אז אם הוא מותאם לתפקיד, פועל נכון, זה טוב. מצאנו את השורש הזה גם באור, ותראו שזה הולך, ויאר אלוקים את האור כי טוב, ויבדל אלוקים את האור ואת החושך. הגמרא אומרת, לעולם ייכנס אדם בכי טוב. אתה מגיע לעיר, תבוא לעיר ביום, אל תבוא בלילה. שנאמר, ואתם לא תצאו איש פתח ביתו עד בוקר. וגם כשאתה יוצא מהבית, אתה יוצא מהעיר, תצא ביום. היום אנחנו חיים בעולם, אני לא יודע אם זה גם נכון לי להגיד את זה היום, כי אנחנו היום עם התאורה המלאכותית, הפכנו את הלילה ליום ויום ולילה. בעולם העתיק, אני החושך, סוגרים את העולם, הולכים לישון. השמש מפציעה בבוקר, זורחת, פותחים את העולם, כולם קמים. אנחנו שיבשנו את זה. עשינו שעון מלאכותי, זמנים מלאכותיים. אנחנו הולכים לישון עמוק בלילה, אנחנו הולכים לישון בדרך כלל קרוב לאמצע הלילה, או אמצע הלילה, ואנחנו מתעוררים אחרי תחילת היום. אנחנו לא מתעוררים כשמתחיל היום. היום מתחיל עוד לפנינו. זה שונה לגמרי מהעולם העתיק. שהם עבדו יום, לילה, יום, לילה. אנחנו לא ככה, כי אנחנו יש לנו תאורה מלאכותית. אנחנו מגיע הלילה, מדליקים את האור, יש לך אור בבית, אתה מרגיש אמצע היום. אמצע היום. אז מי שיודע, יש בילדים קטנים, כשיש שעון קיץ, רוצים להשכיב את הילדים לישון, נגיד בשבע בערב, ילדים קטנים, אבל יש אור, בחוץ יש אור, אתה סוגר את התריצים, אתה עושה חושך, זה מחבל להם, זהו, לילה, לילה. לילה זה חושך. אנחנו עם תאורה מלאכותית שינינו, שיבשנו את זה, אבל גם רק כשהוא רוצה להגיד, צא, אתה תבוא, אתה יוצא מהבית, צא ביום, אתה חוזר לבית, לעיר, תחזור ביום. קוראים לזה כי טוב, תצא בטוב, תמיד בטוב, למה? כי טוב זה הולך עם אור. אור הולך עם טוב, מאוד מעניין.
אצל משה רבנו קראנו את זה בתורה בשבוע שעבר, והילך איש בית לוי ויקח את בת לוי. ותער האישה ותלד בן, ותרא אותו כי טוב הוא. רש"י על המקום אומר, מה זה כי טוב הוא? נולד התמלא הבית אורה. נדמה לי שגם בבריאת העולם והיה כי טוב. אמרנו, קראנו את זה. זאת אומרת, כשמשה רבנו נולד, רואים אותו כי טוב. איך חז"ל מתרגמים כי טוב? התמלא הבית אורה. אז אתם רואים שטוב הולך עם אור, אבל בגדול, כן, זה פינה כזו שעכשיו ככה קצת ביארנו אותה, אבל בעצם נחזור לשורש העניין שלנו. טוב, ההבנה שלו זה להכין דבר, לקדם אותו אל תכלית. לקדם אותו, כדי שהוא יהיה, יפעל הכיוון הנכון. אז מה זה רע? רע, כתוב בפסוק, תרועם בשבט ברזל. תרועם בשבט ברזל. תרועם בשבט ברזל ככלי יוצר תנפצם. מה זה תרועם? תרועם זה שורש רע. אז רע של המקום אומר, תרועם תרוצצם. תרוצצם. לרוצץ דבר, מה זה לרוצץ? לשבור אותו, לפרק אותו. רע, יש שורש יותר מוכר לנו בעברית מודרנית, זה שורש רעוע. רעוע. יש לכם סולם, סולם או מדרגות, זה מקום שאנחנו רוצים, אני רוצה להגיע למקום יותר גבוה, להתקדם. אצל אמרו מצד לצד, יש גשר, אומרים לך, לא, הגשר רעוע. הסולם רעוע, המדרגות רעועות. מה זה אומר? אבל אתה לא תגיע איתם לשום מקום, זה איך אפשר ליפול. טוב זה לתקן דבר, להכין אותו, להתקדם, להתקדם, להתקדם עד הסוף. זה תכלית. רע, שורש רעוע. אם דבר רעוע, אתה לא מגיע לשום מקום, אתה תיפול. אתה עלול ליפול, תיזהר, סכנת נפשות. זה רעוע. רע וטוב. אז טוב מוביל אותי למקום ורע קוטע אותי. עכשיו בואו נחזור לעץ הדעת. אדם הראשון, המציאות שלו הייתה מציאות שתמיד הייתה מחוברת לטוב. זאת אומרת, כל פעולה שהוא היה מתוכנת לעשות אותה כבן אדם, זה היה תמיד לעשות דברים שמביאים אותו אל תכלית, תכלית אמיתית. ברגע שאלוקים הראה לו את עץ הדעת, אמר לו, תשמע, זה עץ שאם אתה אוכל ממנו, מה יקרה לך? אתה תתחיל לפתח נטיות לעשות דברים שלא מקדמים אותך לשום מקום. אתה תתחיל לפתח פנטזיות, דברים, רצונות, חשקים, רצונות, תאוות, כל זה שאתם רוצים, שהם לא מובילות לשום מקום, זה לכאן ולעכשיו. כשבן אדם למשל, כן, בואו נחשוב. יש לבן אדם אפשרות, הנה היום בבוקר, כולנו, כן, כולנו הגענו פה ללמוד תורה. יכולנו באותו מידה, לנסוע עכשיו לחוף ולראות את הגלים מתנפצים. זה גם יפה. נו, מה ההבדל בין זה לזה? כי עם שיעור תורה אתה סופג דברי תורה, אתה עושה עם זה משהו. אתה בונה, למדת משהו, התחברת לנצח. הלכת לחוף הים, באמת נהנית מאוד, זה באמת מענה. זה יפה, זה מרגיע, זה באמת, זה טוב. אבל למה זה? מה יש לי עם זה אחר כך? כלום. זה טוב לכאן ולעכשיו. הדברי תורה, אתה לומד אותם, זה ענה, זה מענה, זה מרגיל, זה טוב. זה גם כן מחבר אותך, זה נצח, דברי תורה, לא דברי כאש נאום השם. התחברת למעמד הר סיני. זה נצח. באיזושהי בחינה, אדם הראשון לא היה לו נטייה לעשות דברים של כאן ועכשיו. כל תנועה שלו הייתה מחושבת לדע מאין באת, לאן אתה הולך. כשאנחנו באים לבן אדם אומרים, תשמע, יש לך מושג, אני לפעמים יושב עם חבר'ה צעירים, אלא 20 עד 30, אבל צעירים. אני אומר להם, תגידו לי חבר'ה, אתם היום בגיל, השתחררת מהצבא, בחורה. היום בעוד 10 שנים, איפה אתה? לא יודע מה עוד שעה. נפלת עליי כבד, הוא אומר לי, 10 שנים, איפה? לא יודע מה עוד שעה מה אני הולך לעשות. אני אומר, כן, אבל בכללי, אתה בעוד 10 שנים, אתה כבר נשוי עם ילדים, רווק, תן נקודת יד, אני לשם. אוקיי, אני לא מוכן להיות שם עכשיו. עוד 10 שנים, אתה תתחיל אבל ללכת, אבל אתה יודע לאן אתה הולך, לשם. אתה, לא, אני רוצה לשם. אוקיי, אין בעיה, בוא נסמן יד. למה 10 שנים? 20 שנה. 20 שנה, מדבר עם בן אדם. הוא לא יודע, אין תוכנית, אין שום תוכנית. כאן ועכשיו. הוא בקושי יודע מה הוא עושה עד סוף שבוע. לא יודע. אתה איש מקצוע, אתה
עבודת כפיים, אקדמיה, מה, תן כיוון. לא יודע. יושבים חבר'ה צעירים, נסו למצוא להם, טוב, תלכו ללמוד משהו, מאוד קשה. הם לא יודעים. חיים על ראש של סיכה, על כאן ועל עכשיו. אין תוכנית. אין הליכה לתכלית. אבל בהחלט כן, את הרגע למקסם אותו. תן לחיות את הרגע. לחיות את הרגע. לחיות את הרגע, זה, מאיפה זה הגיע לנו? זה הגיע מהאדם הראשון בעץ הדעת. כשאכלו מעץ הדעת, בעצם אותה בחינה שאומרת, עזוב תכלית, עזוב תכלס, תחיה את הרגע. זה נכנס. אדם שהוא לא מכוון לתכלית לנצח, לא יכול לחיות לנצח. אי אפשר, אדם שבתוכו יש נטייה חזקה להתנתק מהנצח, לחיות את הרגע ולהתעלם ממה שיהיה. אני לא מעניין אותי מה יהיה, אני כאן ועכשיו. אדם שזו הנטייה שלו, לא יכול לחיות לנצח. כי ביום האחרון חי ממנו מות תמות. דע לך אדם יקר, אם אתה אוכל מעץ הדעת, זה יהיה חלק ממך. אם זה חלק ממך, לא תוכל לחיות לנצח. כי זו בחינה שהיא לא שייכת לנצח. היא שייכת לכאן ולעכשיו. אדם כזה, הוא יצטרך למות כי אפרת ולאפרת שוב. ואז מה יקרה? אתה נוצרת מהאפר, אתה חוזר אל האפר, אתה מתפרק בעצם לגורמים. ואז בתחיית המתים כביכול תיברא מחדש. כשאתה נברא מחדש, זה שוב בלי אותה בחינה. ומלאה דעה, כן? ומלאה ארץ דעה. דעת טוב ורע. ומלאה ארץ דעה, קיים לעם יחסים. כן? כל העולם מתמלא דעה. כל העולם, אבל הפעם זה דעתו, כמו אדם הראשון קודם החטא. אדם הראשון כשהוא אוכל מעץ הדעת, הוא מכניס לתוך עצמו בחינה של קטיעה. ראוע, מציאות ראועה. מציאות ראועה היא לא שייכת לנצח. אז אין מה לעשות, אז הוא מת. אז הוא ימות, צאצאיו ימותו, עד שכל הבחינה הזאת יצא מאיתנו. אבל בואו נראה את זה בתוך עצמנו, כל אחד יסתכל על עצמו. אנחנו מאוד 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 עסוקים, כן, אדם קם בבוקר. למה אתה? מה אתה מחפש בחיים? שאלו כל אדם, כל אדם שאל את עצמו, מה אני רוצה בחיים? אז אדם אמר לעצמו, אני רוצה שיהיה לי טוב. טוב. אם אדם חושב שלקום במיטה זה רע, הוא לא קם. הוא קם מהמיטה, הוא חושב שזה טוב. אוקיי, מה טוב? איזה טוב אתה מחפש? טוב של כאן ועכשיו? טוב של עוד שעה? טוב של עוד יום? טוב של עוד יומיים? או טוב של... שאיפות, נכון. שאיפות למה? אז אתם תראו שלבני אדם בדרך כלל, סך השאיפות שלהם זה להעביר את הכאן, את העולם הזה, את העולם הזה. אנשים מנותקים מראייה כללית יותר, דע מאין באת ולאן אתה הולך, ולפני מי אתה נותן דין וחשבון. זה תכלית, אתה הולך לזה מקום, אתה הולך. לאן אתה הולך? לאן? אנחנו לא רוצים לחשוב על זה. כשבאים בן אדם עוד שמע, עזוב אותך עכשיו בשטויות, תגיד לי מה איתך? כל אחד, כן, הורי שיש לו ילד, אתה ראה אותה. הוא יודע מפרוס את עצמו, למה אתה ילד? אבל תראו, כשאתה, קל מאוד לראות את זה על ילדים, אבל גם על עצמנו. כשאדם תופס את עצמו, מתחיל לחשוב, רק שנייה, אז נולדתי, ועד היום מה עשיתי? נו, ועם כל זה, לאן אני הולך? אנחנו נכנסים לדיכאון. זה לא טוב, לא נעים לי לחשוב ככה. למה דיכאון? זה יעיל. זה נכון, נכון, שימון, נכון. לאן הוא רוצה לשאוף להגיע? אז פה כשבן אדם חושב בכזאת צורה, האנשים נכנסים, זה לא נעים להם. זה עדיין היה לעזוב, עזוב, עזוב. תן לי חיות עכשיו, עזוב אותך מחשבות. למה, למה זה יעיל? אנחנו מאוהבים, אנחנו מחוברים לדעת. עכשיו, יש לנו את זה באיזשהו מקום, אז מה יהיה ולאן? אנחנו מדחיקים כל הזמן לזה, ותן לחיות את הרגע, אז הוא עכשיו תורד, איך אומרת, בוא נערוג טורקי וננוח. אחר כך, לא יודע, יהיה בסדר. אבל אנחנו, מאיפה זה בא? דעת טוב, דעת רע. בואו עוד שלב. עכשיו... שנייה, רציתי לעשות אותך קודם. אם ההוראה של אלוהים הייתה, בזמן שתאכל מעץ הדעת מות תומר, אם הוא היה גם מוסיף לו את המשפט, אתה... וכל, האדם הראשון לא ידע שהוא יהיה לו ילדים. לא כתוב בתורה שהאדם היה מודע לזה שיהיה לו ילדים. לא כתוב גם שהוא לא היה מודע. ושכל הדורות יהיו. אז הוא היה אומר לו, אתה וכל הדורות אחריך, כולכם תאנשו. אבל לא כתוב שהוא גם לא ידע. אתה מניח.
תביא גבול לסמכת על ההנחה שלך, ותשאל שאלה, ואתה לא יכול להניח הנחה ולשאול שאלה. הוא ידע, אדם הראשון היה אדם חכם גדול. אנחנו, כן, אתה יודע, שאתה לוקח, קח תמונה הכי יפה בעולם, של צייר, כן, אורגינל, המונה ליזה. אוקיי, צייר, אורגינל, אתה אורגינל, לא תזיוף. קח מצלמה, תצלם את זה. הצילום מצלם את כל הפרטים, כן? מישהו יתרקח את התמונה הזו, קח את המונה, אתה תחפש את ההבדלים. אתה תבדוק שעתיים, אין הבדל. לא תמצא הבדלים, זה תמונה, העתק, בול, אחד לאחד. קח עכשיו את התמונה שצילמת, ותצלם אותה. תצלם אותה. כבר יהיה שונה. ואז יוצא תמונה, תמונה לתמונה, תחפש את ההבדלים, לא תמצא הבדלים. אותו דבר. אין בעיה. בסדר. עכשיו תצלם את הצילום של הצילום. תוציא תמונה. תחפש עכשיו את ההבדלים בין התמונה השלישית לתמונה הצילום השני. לא תראה הבדלים. עכשיו תעשה את התמונה השלישית או הרביעית, תצלם גם אותה. וככה כל פעם, באחד לאחד, אין הבדל. עכשיו אחרי 50, 60, 70 תמונות, קח את התמונה האחרונה וקח את התמונה הראשונה, את המונה ליזה. עכשיו תשים אותם. לא דומה. איך? המצלמה הרי תמיד צילמה אחד לאחד. אחד לאחד, בול, לא? בול. אבל זה כבר לא, זה מאבד. אדם הראשון זה יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא. זה האומן. כשהוא עושה דבר, זה מושלם. אנחנו, זה צילום של צילום, של צילום. כך מסמך, צלם אותו, צלם את הצילום, צלם את הצילום, צילום, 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 צילום. בסוף אתה לא רואה מה כדור המסמך. ככה אנחנו נראה. אז לפי מה שאתה אומר. כשאתה בא ואתה אומר, כן, אדם הראשון ידע, לא ידע, מה הבין, לא הבין. איפה אתה יודע? זה יציר כפיו של אלוקים. חז"ל אומרים על היופי החיצוני. כן, חז"ל אומרים שחווה את האישה היפה ביותר בעולם. וזה הגיוני. זה המונה, לא מונה ליזה, למה ילכלך? המונה ליזה מסתגלתי פעם, שלא נקחתי יפה בכלל. אבל לא משנה. אבל כן, אבל לא הבנתי מה משתגעים מזה, אבל לא יהי. אוקיי? בסדר. אבל זה האומן, אלוקים, יציר כפיו של אלוקים, זה מושלם. איזה יופי. זה אומן. כן. תעברו דורות, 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 עד חווה, עד שרה. שרה הייתה אישה יפה ביותר בעולם. אומרים חז"ל, שרה בפני חווה כקוף בפני אדם. מה, אבל היא אישה הכי יפה בעולם, שרה. אז מה קוף? זמת, לא קוף. הכוונה היא, מה זה כקוף בפני אדם? קוף ואדם, זה הקוף הולך זקוף, אבל כמעט. שתי ידיים, שתי רגליים, פנים, אתה יכול לראות אדם. יש אפילו בני אדם שאתה אומר, וואלה, הוא נראה קצת כמו קוף. זה... כן, אתה רואה, זה נראה אדם, אבל לא אדם. אומרים חז"ל, שרה יפהפייה, הייתה יפה מאוד, אבל ביחס לאורגינל, זה כמו קוף ליד אדם. אתה רואה את הפער? זה נראה אותו דבר, אבל זה לא אותו דבר, זה קוף, זה אדם. זאת אומרת, זה אותו דבר ולא אותו דבר בכלל, זה קוף, זה אדם. אפשר להתבלבל, אבל זה כן משהו מאדם, לא אדם, זה משהו, זה תראה מה קורה, עכשיו, זה מחווה עד שרה, נו, משרה עד אליה. אבל איפה התהליך התחיל? אנחנו לא יכולים להבין בדיוק את האדם הראשון. בהחלט יכולים להבין את הפרינציפ, את העיקרון, שמותאם לנו, במידות שלנו. כן? אנחנו אומרים, אותו חליפה, אבל במידה שלי. איך זה להתלבש עם מידה 80? לא יודע, יש מידה כזו. אני אגיד שיש, אני לא יודע, לא ניסיתי. אבל אני יכול להגיד לך מה זה ללבוש את המידה שלי. אותו גזרה, הגזרה זה הפרינציפ, במידה שלי. אז אנחנו עכשיו במידות שלנו, חוזרים אליהם. אז אנחנו עד עכשיו הסברנו מה זה טוב ומה זה רע. טוב זה תנועה אל מטרה, ורע זה ראו, הקטיעה. קטיעה. עכשיו בואו נלך אל הדעת. הרי זה עץ הדעת, טוב ורע. דעת, טוב ורע. מה זה דעת? זה צריך דעת, כן? הגמרא מביאה, קרום זולות לבני אדם, זה פסוק. מה זה, זה פסוק בתהילים? מה זה קרום זולות? אומרים חז"ל, יש דברים שעומדים ברומו של עולם, קרום, רומו של עולם, ובני אדם מזלזלים בהם. המושג הזה, כן, כשהתחלנו שספרי הקבלה מביאים שהגלות, הגלות הפרטית של האדם והגלות הכללית של עם ישראל, זה גלות הדעת. לנו נראה שגלות בעיקר זה שיוזבים את ארץ ישראל, או בן אדם מחוץ לביתו, זה גלות, ובגלות, ובגלות. נכון, זה גלות, אבל גלות אמיתית, גלות הדעת. אז מה זה דעת? זה עומד ברומו של עולם. יש לך דעת, דעה קנית, מה חסרת, אומרים חז"ל, יש לך הכל, אתה מסודר. דעה חזרת? אז מה קנית? אין לך כלום. מה אין לי כלום? יש לי דעה. אין לך כלום. אז הדעה הדבר באמת
חשוב מאוד, נו, אף פעם, אז מה זה, מה זה דעה? אז בואו קצת נלמד מה זה דעה. סליחה שנייה, הרב. יצר הרע, אחרי האדם הראשון, נולד עם האדם עצמו. נכון? לא. לא? הוא נולד עם האדם? לא. עם האדם הוא נולד? לא. האדם הגיע לעולם בלי יצר הרע, נברא. כשאנחנו נולדנו עם יצר הרע, ואנחנו כל הזמן עומדים במבחנים בגלל יצר הרע. האדם הראשון לכאורה לא היה צריך לעמוד במבחנים. למה אלוקים העמיד אותו פה במבחן? הוא יכל לא לברוא את העץ הזה בכלל. אתה שואל למה אלוקים לא ברא עולם אחר בצורה מתקדמת? לא, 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 אני מדבר על האדם. עקרון ספציפי. האדם הוא בלי יצר הרע. הוא נולד נקי טהור. אל תשים מכשול בפני עיוור. אדם הראשון... למה הוא העמיד אותו במבחן? למה היה אמור להעמיד אותו במבחן? אותנו אני מבין. אנחנו כבר מובנים איתו ביחד, עם יצר הרע, אני כל הזמן עומד פה בעניין. אבל אדם הראשון... אל תשים מכשול בפני בן אדם. היה נקי, טהור. באמת שאלה. לעולם הזה הגענו כדי לעבוד. אנחנו. הוא מה? אני מדבר על האדם הראשון עכשיו, נמצא שם עכשיו בגן עדן. כשאני מדבר על אנחנו, התכוונתי גם האדם הראשון. האדם נברא כדי לעבוד. ויעשה, כתוב אלוקים שם את האדם, כן, בגן, לעובדה ולשומרה. הוא לא היה גנן, הוא לא נטע שם עצים, ולא עדר, ולא... זה לא הייתה עבודה שלו. לעובדה ולשומרה, לעובדה זה מצוות עשה, לשומרה מצוות לא תעשה. כל פן ועל ושמור זה מצוות לא תעשה. זאת אומרת, יש לנו כאן, האדם נולד כדי לקיים מצוות, ולא לעשות עבירות. זה המשחק. תעשה טוב, אל תעשה רע. ההבדל היחיד בין אדם הראשון לאלינו זה, שאצל אדם הראשון הנטייה לרע לא הייתה בתוכו, הייתה מחוצה לו. הגיע הנחש, צורך העניין. כן. בלי להבין מה זה נחש. הוא הגיע לפתות מבחוץ. הוא פיתה את חווה, חווה פיתה את האדם. אבל הפיתוי תמיד הגיע מבחוץ. אצלנו, אנחנו לא זקוקים לפיתויים בחוץ. הפיתוי נמצא בפנים. יש לנו נטייה לרע, זה עץ הדעת. הנטייה לרע, הרעוע, זה מה שעץ הדעת עשה. הוא הכניס את אותו דחף לרע שהוא היה מחוץ לאדם, פעל לאדם מבחוץ, לאדם הייתה נטייה לטוב, והיצר אמר לו בוא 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 בוא, זה הנחש מה שהוא עשה, הוא משך את האדם מבחוץ לו. אנחנו לא צריכים שמישהו יבוא להגיד לנו בוא בוא, אנחנו רוצים יופי לעשות מה שלא צריך. זה נכון שבאיזשהו מקום הזה, איך אומרים, המראה החיצוני גם כן ככה משלב אותנו, אבל הנטייה לרע, גם כשאדם לבד, בבית, בחדר אטום, סגור, הוא בפנטזיות שלו, השם ישמור. הנטייה לרע היא עמוק בתוכנו, זה עץ הדת טוב ורע. הרב, אנחנו מדברים פה על אדם וחווה שאלוהים יצר אותם. נכון. ולא איך הם לא מסוגלים לעמוד בפיתוי. מה נחש נחש? אם הוא היה קורא, משה... הם היו צריכים להיות ברזל, לא... מה זה? זה אין להם שום דבר שיכול לגרות אותם ולפטר אותם. אם אדם... זאת אומרת, כל יצור שאלוקים בורא, לעולם, כן? לעולם, הפיתוי חייב להיות מספיק חזק כדי שאני אוכל ליפול בו. כי אם זה פיתוי שהוא לא חזק שאני יכול ליפול בו, אז זה לא גבורה שעשינו אותו. אלוקים יכל לברוא אותנו רובוטים. רק עושים מצוות כל היום, בלי לחזור, חובים. זה נכון שעצמנו כרגע. רגע. עלינו אני לא מדבר, הבנתי כבר את הכל איתנו. עליו אני מדבר, על האדם, אדם, שממנו כל העניינים הגיעו אלינו עכשיו. שלא הבנתי, אני מסביר. האדם הראשון, כן, לא אנחנו, אותנו הבנתי. האדם הראשון. האדם הראשון, אם הוא אמור לעמוד באיזשהו ניסיון... למה? למה? אבל שנייה. אם האדם הראשון... כי לא מקבלים שכר על... שנייה. אנחנו, העולם הזה נברא לעבוד ולשמור, לעשות טוב ולהיזהר מרע. עכשיו, השכר הוא, וזה השורים האחרים שדיברנו עליהם, למה אלוקים בורא עולם שצריך לעשות איתו משהו? שום דבר, אתה רוצה לעשות לאדם טוב, תן לו טוב ישר. לא. אלוקים, בורא עולם, אתה תעשה ואז תקבל שכר. שכר. רק בשונה מבני אדם, אצלנו כבני אדם, כשאני נגיד אני בונה מפעל, אז אני לוקח עובדים שעושים לי עבודה ונותן להם משכורת. מה אני מחפש? לתת להם משכורת או אני רוצה את העבודה? ברור. אני רוצה את העבודה. אין לי ברירה, אני חייב לשלם. את התמורה. בורא עולם, כשהוא אומר לנו, תעבדו לעובדה ולשומרה, אומר אדם הראשון, תעבוד, תקבל שכר. מה בורא עולם רוצה? את העבודה או לתת שכר? את השכר. זה ההבדל.
כשאנחנו לא מבינים את בורא עולם, מה יעזור לו שאני עושה את המצווה? לא, אתה לא עוזר, לא, אתה עוזר לך. זה אותו מתכונת, תעבוד, תקבל שכר. זה העולם. אבל אם לא תעבוד, לא תקבל. זה העולם שבורא עולם בורא. והאדם הראשון חייב לעמוד במה? בפיתוי. באיזה פיתוי? פיתוי שמספיק חזק כדי לעבוד עליו. מה היה הפיתוי? אילו אני הייתי שם. שוב, אנחנו לא יכולים להיכנס לנעליים שלו, כי אנחנו לא האדם הראשון. לא נמצאים בגן עדן, לא יודעים מה זה עץ, מה זה נחל, לא יודעים כלום. אז זה לא משנה, להבין את הסיסטם, רק את המערכת. כשאני עומד פה ואני אומר, מה בסך הכל, מה היה, מי היה, למה, מה? זה לא רציני, לא היינו שם. את מה אני מבין? את המערכת, הסיסטם, איך זה עובד? זה עובד, אתה אמור לעבוד כדי לקבל שכר. לעבוד זה אומר לעמוד מול קושי. איזה קושי? שהוא קושי. אם זה לא קושי, אז זה כלום, לא מגיע כלום. לא מגיע כלום, נכון? אז אתה עושה את זה. עכשיו, אדם הראשון, הפיתוי, רק ההבדל היחיד, העקרוני בינינו לבין אדם הראשון זה, מאיפה הפיתוי מגיע? הוא מגיע מחוץ לאדם. לאדם אין נטייה לרע, הוא חיובי. רק מה, מגיע מישהו ואומר, בוא, בוא, כדאי לך, בוא, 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 זו, בוא. מישהו מגיע עם בחוץ לוקח אותך. אני לא הייתי שם. אתם יכולים לפעמים לראות את זה היום. יש כאלה ילדים תמימים, מתוקים. כל פעם מוזר. כן. ש... אבל... זה לך דוגמה. כן, דוגמה. אבל היום רגע, זה לא... דוגמה. ילד כזה כדי שהוא יעשה רע, הוא לא יודע לעשות רע. צריך שהוא ייקח אותו, זה היה האדם הראשון. זה היה ההבדל היחיד. אבל האדם הראשון כדי לקבל שכר, הוא חייב לעמוד בניסיון. ניסיון תמיד יהיה, איזה עוצמה שמתאימה למינון שלו. כל דור ודור, קומת האדם מגבילה לקומת הניסיונות. אדם אומר, מה, הניסיונות להם, אני הייתי שם, הייתי מצליח. מי? אני הייתי שם, בכלל לא הייתי מצליח. לא רלוונטי. אני, היום, הניסיונות הם ברמה שלי. הם ברמה שלהם. אני לא הם, ואני לא מבין מה הרמה שלהם, לא מבין את הניסיונות שלהם. זה לא רציני לדבר על זה אפילו. לא היינו שם. המערכת, כמערכת. האדם צריך לעמוד בקושי. השאלה אם הקושי מבחוץ פנימה, או שהוא מתוך האדם. אנחנו לא מתמודדים עם חיצוני, אנחנו מתמודדים פנימה. איך זה הגיע לתוכנו? האדם הראשון אחרי לתקלה הזאת. הוא לקח את הרע והכניס אותו פנימה. זה הכל. לצורך השיעור שלנו זה מה שחשוב. כן, שאלה האחרונה וזהו הרב. כי זה פה... בלי נדר. כל... בלי נדר, אין שאלה האחרונה לקטע הזה. כשהרב משווה את כל העניינים לנכון לעכשיו, אין מה להשוות. מדברים פה על אדם שבעצם היה מעל לכולם, נכון? מעל כל החיות, מעל כל הבהמות, מעל... איך יכול להיות שנחש בעצם, שאנחנו עוד לא יודעים בדיוק מה זה, הגיע לרמה כזאת שהוא הצליח לפתע אותם? זה הניסיון שלו. אבל כשאדם מגיע לניסיון, אתה מגיע עם אדם שיכול להשפיע עליך בניסיון. הוא קטן ממך, הוא כלום. יבוא ילד עכשיו ויגיד לך, אדוני, בוא נקפוץ מהגל. מה זה קפיצה? זה לא. אתה מדבר פה על מישהו נחות ממך. אדם הראשון היה, אלוהים ברא אותו. כדי להבין את זה, לא צריכים ללמוד את הפרשה שלה. להבין מה זה הנחש. בדיוק. איפה לומדים את זה? איפה לומדים? היום זה לא אותו נחש. לא, נחש של פעם זה היה משהו מטורף. בסדר, זה... שהאדם היה שונה גם הנחש. הכל היה משהו אחר. הוא רוצה לדעת, איך אומרים, ברחל בתך הקטנה. איך זה היה בדיוק? עדיין הוא היה קטן יותר מהאדם. אנחנו נרים לחיי, לרפואתו השלמה של ניסן בן ננה, ונאחל לו בריאות איתנה. רפואה שלמה. ברוך אתה, אדוננו, העולם בורא פרי הגפן. אמר אביי, נקטינן, אין אני אלא בדעה. מה זה אני? אני זה בדעת. במערב האמרי, מערב הזה ארץ ישראל, הם הרי גרו בבבל, מערבי זה ארץ לבבל, זה ארץ ישראל. אז המוראים בבבל היו אומרים, במערב, בארץ ישראל אומרים, דדע בכולה בי. מי שיש לו את זה, דעת, יש לו הכל. דלא דבה, מי שאין לו את זה, מה בה? אז מה יש לו? כן, בדין כזה. דע קני, מי שקנה דעה, מה חסר? דע לא קני, מי שאת זה לא קנה, מה קני? אז מה קנה? כן, זה, אבל בעצם אותו דבר. אין אני אלא בדעה. יכול להיות אדם עשיר גדול, אם הוא חסר דעה, הוא אני שבעניים.
חסר קול. יכול להיות אחד שהוא אין לו כלום, אבל יש לו דעה. זה האדם עשיר. דדאבה כולבה, זה שיש לו את זה, יש לו הכל. דדאבה, דלא דאבה, מי שאין לו את זה, אז מה, מה יש לו? דא קני, את זה קנית, אז מה אתה חסר? יש לך הכל. דא לא קני, את זה לא קנית, אז מה קני, אז מה קנית? תודה רבה. עכשיו, אז אנחנו עכשיו נכנסים לנושא של דעת. טוב ורע הסברנו, ועכשיו נכנסים למושג של דעת. מה זה דעת? כן, אמרנו, זה הכל. יש לך את זה, יש לך הכל. אין לך את זה, אין לך כלום. את זה קנית. מה זה? אצל בצלאל בן אורי בן חור כתוב, והמלא אותו רוח אלוקים בחוכמה ובתבונה ובדעת ובכל מלאכה. זה עוד כמה פרשיות נקרא את זה. בחוכמה ובדעת, בחוכמה, בתבונה ובדעת. אז רע של המקום מסביר. חוכמה, מה זה חוכמה? מה שאדם שומע דברים מאחרים ולמץ. זאת אומרת, יש דברים שאני לא יכול מעצמי לדעת אותם, אז מלמדים אותי. זה חוכמה. לכן כתוב החוכמה, חוכמה אמיתית, מאין תימצא. למה החוכמה, מהעין? זה כמובן מאלוקים, מהעין, לא מאין, מאיפה, אלא מהעין. מאין סוף, החוכמה מאין. למה החוכמה מאין? בואו נחכים לבד. חוכמה זה דבר שאתה לא יכול להבין לבד. זה דבר שמה שצריכים ללמד אותך. כללים. אחד ועוד אחד, שזה שתיים, לא צריכים ללמד. זה עם תבונה אפשר להבין. אחד, עוד אחד, אז כמה יש לי? בוא נספר, שתיים. אבל, מי שיגיד לך, תשמע, לעשות חסד ולתת צדקה זה טוב. אז מי שיגיד לך, תשמע, זה ממש לא טוב. כי קודם כל אני נותן לו, אז הוא מתרגל לקבל, זה לא טוב לו, הוא צריך לעבוד לבד. חוץ מזה, אני אתן, אז אני אתן צדקה, אני אתן צדקה, אני נשאר בלי כלום. היגיון. אז מי אמר שתורה אותי צדקה? זאת אומרת, צדקה, צדקה זה מושג. טוב או רע? אז פה צריך שיבוא מישהו יגיד לך, יכריע. בשכל אי אפשר להכריע את זה. כי כל אחד, אם אחד יגיד לי, מהשכל, בהיגיון, צדקה זה לא טוב. זה לא צדקה, זה טוב. אחד יגיד, תראה, במינונים, תלוי. תלוי, אה, תלוי. אז מה, כמה תלוי? אחד ישים איתך 5 שקל בשבוע, אחד לך לא 5, אלא 6, אחד לך 50, אחד לך 200 שקל. את הגבול כל אחד ישים במקום אחר. בקיצור, כמספר האנשים, כך מספר הדעות. כי טוב ורע זה לא דבר שהוא הגיוני. זה דבר שמה? מוחלט. זה בורא עולם שברא את העולם לך, זה טוב, זה רע. טוב ורע זה מוסר. מוסר, אתה יכול לבוא להבין את ההיגיון שבו, אתה יכול גם לחלוק עליו. למשל, כן, אנחנו כעם היהודי מתמודדים עם בעיה מאוד חמורה, רוצים כל הזמן לאורך ההיסטוריה להרוג אותנו. כל הזמן. הסיבות משתנות, אבל כל הסיבות שלא יהיו, הן לא סיבות שאצל אלה שמייצרים את הסיבות, הם לא רואים את זה כרוע, ההפך, הם מציגים אותנו כרעים. זה טוב להשמיד אותנו, ככה הם מציגים את זה. עכשיו, כל פעם הסיבה למה זה טוב היא אחרת. אבל אומרים, אנחנו עושים טובה לאנושות בסך הכל. אם אנחנו עם ישראל, כן, בצורה מאורגנת, כולנו ביחד, נוסעים פה לחוף הים של תל אביב, קופצים לים. וזהו, פותרים את העולם מהבעיה הזו שנקראת עם ישראל. אתם יודעים כמה אנשים יגידו תודה? חבר'ה, תודה. ברוך השם. ישבתם 300 שנה, לא יודעים מה לעשות איתנו. עם כזה קטן, עובר כל הזמן, איפה שאנחנו נמצאים. אז לא אוהבים אותנו. עכשיו, אני אומר הוא רע. זה לא, הוא רשע שהוא ככה רוצה לעשות לי. אמן הרשע. אמן לא חשב שהוא רשע. אמן חשב שהוא טוב. כי טוב ורע לא נתון לי היגיון. טוב ורע זה מושג מוחלט. אומר אלוקים, זה טוב, זה רע. אדם בהיגיון שלא יכול להמציא השקפת עולם, שהוא יסביר לך בטוב טעם ודעת למה הרע הוא טוב, והטוב הוא רע. אנשי סדום היו רעים וחטאים להשם מאוד. זה היה מקום רע מאוד, סדום. אבל כתוב שהם היו רעים להשם. למה? כי הם הסבירו שזה טוב. הם היו אנשים, היה להם פילוסופיה גבוהה, הם הסבירו שם, היה מומחים שהסבירו לך בטוב טעם ודעת, למה אורח החיים הסדומי זה אורח החיים הנאצל והמומלץ. אלא שאומר אלוקים, אפה, טוב רע זה אני קובע. 2, 3, 4 גם אתה מבין לבד. זה דבר שכלי. חוכמה בקיצור זה מאין תימצא. בינה, חוכמה, תבונה. אומר רש"י, מה זה תבונה? תבונה זה לא מה שאתה לומד מאחרים. מבין דבר מליבו מתוך הדברים שלמד.
להבין דבר מתוך דבר, בית, בינה זה שתיים, דבר מתוך דבר. לימדת אותי את זה, הבנתי את זה, אז מזה אני מבין את זה, דבר מתוך דבר. זאת אומרת, פה כבר יש לי חומר גלם, יש לי כלים, יש לי מערכת, אני עכשיו צריך להפעיל אותה. אז אני מפעיל, זה כבר אני מתוך עצמי. חוכמה, אני פסיב, אני מקבל. בינה, דבר מתוך דבר קיבלתי, עם זה אני עכשיו בונה. ומה זה דעת? דעת רוח הקודש. זה קצת, איך אומרים, הדעת רוח הקודש לא כך מתאים לחוכמה בינה. חוכמה בינה זה כלים שכליים, ורוח הקודש כבר לא שכלי, זה... מה זה רוח הקודש? אני לא יודע, לא ניסיתי אף פעם. אבל הכוונה היא שיש משהו קדוש, כן, משהו אלוקי, גבוה מאוד, שאני מצליח להתחבר אליו. רוח הקודש, אני חשוף, אני רגיש, אני מקבל מרוח הקודש, לא חוכמה, לא בינה, אלא מה? רוח הקודש. זה חיבור לה, אופ, לדבר עצמו. חיבור. אתה מחובר לרוח הקודש. זה הרי המילים, רוח הקודש, זה מילים. אנחנו לא יודעים מה זה רוח. כן, זה לא רוח, כמו שיש בחוץ עכשיו רוח. זה לא זה הכוונה. וקודש, קודש אנחנו יודעים מה זה קודש. מה זה המילה קודש? אז קודש בלשון הקודש זה מובדל, מופרש. הקדוש ברוך הוא. מה זה הקדוש ברוך הוא? אתה לא מבין אותו, הוא מופרש. אנחנו לאישה בחופה. הרי את מקודשת לי, מה זה מקודשת לי? בפעולה הזו, בהסדר נישואים בינינו, אז את מחליטה, מקבלת את עצמך להיות מובדלת מכל העולם ומחוברת אליי. זה מקודש. קדוש זה כמובן להבדיל ממשהו אחר. אז הקדוש הוא מובדל, אנחנו לא מבינים אותו. קדוש, קדוש, קדוש השם. אומרים זה שלוש פעמים, כן? אנחנו אומרים זה גם בקדושה וגם באתה קדוש, מזכירים קדוש שלוש פעמים. אתה קדוש. ושמך הקדוש, וקדושים בכל הרבה, בורד השם, הקל הקדוש. קדוש, קדוש, קדוש. כמו בקדושה. תמיד, קדוש, וזה מדוקדק מאוד, זה לא סתם. קדוש, קדוש, קדוש. אז זה קדוש, זה מובדל, מופרש. עכשיו, רוח הקודש, זה מופרש, אבל, איך אומרים, זה כמו ויפח באפיו נשמת חיים אלוקים, נופח בנו נשמת חיים. אז הזוהר אומר מה לא טועה. מן דנפח, מדילי נפח. אם אני לוקח בלון, ואני עכשיו מנפח אותו, זה פפפפ, הבלון מתנפח. האוויר שבתוך הבלון, מאיפה הוא נכנס? ממני. כשאתה נופח רוח חיים, כן, אז זה מתוכך. אז אוויר מתוכי נכנס לתוך הבלון. אז זה לשון מושאלת. ויפח באפיו, כן, נשמת חיים, מתרגם התרגום, כאילו רוח, רוח. אתה, הוא נופח. אלוקים, ויפח באפיו נשמת חיים. נשמה זה כמו נשימה, נשימה, רוח, כביכול, כביכול. אלוקים מנפח, כשהוא מנפח כביכול מתוך עצמו. זאת אומרת, אנחנו חלק אלוקה ממעל, הנשמה. אלוקיי נשמה שנתת בי, תאוריי, אתה וראת, אתה יצרת, אתה נפחת. זה האדם, זה החלק שבתוכנו. הזמן דנפח הזה רוח. רוח הקודש כביכול אלוקים, נושב עלינו, איך אומרים, רוח, אבל לא, זה לא סתם רוח כמו שיש בחוץ, אלא כביכול הוא מנפח. מתוך עצמו נותן רוח הקודש. אז זה איזשהו לשון מושאלת, איזושהי השפעה. שאני, אדם רגיל בשורה הוא חסום, איך אומרים, זה רק יש קודש, זה קדוש, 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 אין חיבור כל כך. רוח הקודש זה חיבור לאותו, לא, איך אומרים, זה הנשמה, אתה מקבל הנשמה, חיבור. אז זה רוח הקודש, דעה. אבל זה לא כך מתאים לעצמת חוכמה, בינה, דעת. עכשיו אנחנו לפחות בחלק מעדות ישראל, ואתה חונן אומרים, חוננו מאיתך, חוכמה, בינה ודעת. זה חוכמה, בתבונה ובדעת. זה... יש כאלה נוסחים, נוסח אשכנז זה דעה, בינה והשכל, אבל לא משנה. אבל פה חוכמה, בינה, דעת. דעת זה חיבור. איפה אני רואה את המילה דעת חיבור? ואדם ידע את חווה אשתו, ותר ותלד את קין. האדם ידע, ידע זה חיבור. אם כן, דעת זה חיבור לבורא עולם. חוכמה לקבל אינפורמציה, דברים שאני לא יכול לבד לדעת אותם. בינה, קיבלתי אינפורמציה, עכשיו אני עובד עם זה. דעת זה חיבור לבורא עולם. אז אני כבר יודע מה זה דעת, ואני יודע מה זה טוב ורע, שמנו לב. דעת חיבור, אז יש לי דעת טוב, דעת רע, עץ הדעת טוב ורע.
עד עץ הדעת, האדם היה בו, הוא היה מחובר לטוב. אמר לאלוקים, דע לך, אם אתה אוכל מעץ הדעת, אתה מתחבר לרע. הרע לא מבחוץ אליך יהיה, הוא מחובר אליך. הטוב והרע, הם יהיו בתוכך כל הזמן. זה קונפליקט פנימי. כן, יש לך מנוע. ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם אשר אתם זונים אחריהם. מה קודם? הלב אחרי זה העין. חז"ל שואלים, זה לא נכון. קודם כל העין אחרי זה הלב. אתה הרי רואה, ואז מתחשק לך. נכון? ככה זה ההיגיון. אתה רואה משהו, זה מגרה אותך, ואז מתחשק לך. ולא תטור אחרי לבבכם ואחרי עיניכם. קודם כל מתחשק לך. ולכן אתה מסתכל לשם. קודם כל מתחשק. ולכן אתה מסתכל. אתה מסתכל, זה מגרה אותך עוד יותר, ואז אתה גם עושה. אבל תמיד הראייה היא תוצאה של הנטייה. אדם לא מסתכל למה שהוא לא רוצה לראות. אם יש דבר מגעיל, דוחה, כן, העין לא, ואם במקרה העין פוגשת את זה, זה כביש, הוא לא יכול לראות. אני לא יכול, אני מנותק. ולא תטור אחרי לבבכם, לא נראה, זה, אז אני נמשך. לא נכון, הפוך. הפוך. אתה קודם כל רוצה, ואחרי זה אתה רואה. אתה מסתכל מה שאתה רוצה לראות. אז אם כן, האדם הראשון, כשהוא אכל מעץ הדעת, הוא התחבר לרע. עכשיו הרע הוא בתוכנו. עכשיו בואו נקדם עוד שלב. מה זה דור דעה הרע? עכשיו, תזכיר לי עוד מעט, אני אסביר לך מה זה דור דעה. לא, אני... כי זה קשור פה. לא אמרתי שלא, אמרתי עוד מעט בלי אין, תזכיר לי להסביר. ילד קטן, עד גיל 13, פטור במצוות. בגיל 13, חייב במצוות. ילד קטן שעושה עבירה, לא מגיע לו עונש. ילד גדול, מגיע לו עונש. קרה לכם שראיתם ילדים בני 8, שיש להם יותר שכל מאנשים בני 20? כן. יש דברים כאלה. אז מה זה... ואיך קוראים לילד קטן? לילד גדול, סליחה, בר דעת, בר חיובה, בן דעת, אז הוא חייב במצוות. למה החיוב במצוות הוא תוצאה של דעת? אני רואה ילדים קטנים שיש להם יותר הרבה, ילד מפעים בן 11, הוא מאוד חכם, אינטליגנט מאוד. לעומת זאת, אדם מבוגר, לא מבין מה שילד הקטן הזה מבין. אז אם המצוות תוצאה של שכל? ממש לא, ממש לא. חוכמה בינה. אדם יש לו חוכמה, קיבל, לימדו אותו, שמע, קיבל. בינה, הוא יודע גם להבין דבר מתוך דבר. תכלס, מה אתה עושה עם זה? כלום. למה? חסר לך את הדעת, אתה לא מחובר לזה. מחובר זה, זה אני. הבנתי משהו, זה הפכנו את זה חלק ממני, אני בחיים יותר, איך אומרים, זה נהיה, זה אני ואני זה זה. זה הכל. כמה דברים אני יודע שזה טוב, ואני לא עושה את זה. אבל אני יודע שזה טוב, אז למה אתה לא עושה את זה? כי זה חוכמה, זה בינה, אבל זה לא דעת, זה לא מחובר אליי. האדם, התפקיד שלו זה לחבר. ילד קטן, הוא יודע, הוא מבין הכל. תסבירו לילד קטן, הוא מבין הכל. איפה הבעיה של ילד? הוא חסר אחריות. זה לא מחובר לחיים שלו. תנו לילד קטן הרבה כסף. תגידו, שמה זה הכסף? עם זה אתה אמור לחיות שנתיים. הוא לא יחזיק את הכסף שנתיים, הוא יבזבז אותו מהר. למה? כי הוא חי את הרגע. אין לו דעת, לא, אין לו אחריות. זה לא מחובר לחיים שלו. הוא יודע שיגמר הכסף, לא יהיה לו מה לעשות. הוא יודע, הוא מבין, אין לו בעיה. איפה הבעיה? הוא לא חי את זה. אנחנו, אנשים מבוגרים, אתה מקבל כסף, מאוד מתחשק לבזבז אותו עכשיו, כאן ועכשיו. אני יודע, אבל מה יהיה? מה יהיה מחר? מה יהיה בעוד שנה? מה יהיה בעוד שנתיים? אז אני אחראי. אחריות מה זה? מאיפה מסנות אחריות? כי אני מבין. גם הוא מבין. הוא מבין, אבל זה נעצר פה. הוא מבין וזהו. אני מבין, וזה מוריד את זה לחיים. זה דעת. ילד, הוא מבין, הוא לא טיפש. אבל הוא לא, אבל... אז הוא מבין, והוא עושה אחרת. מה, אתה לא מבין? הוא אומר, אני מבין. אז למה אתה עושה? אני עושה. כי הוא ילד. ילד יש לו ניתוק בין החוכמה לבין הדעת. בואו נתקדם. ומעץ הדעת טוב ורע, אומר לו אלוקים, לא תאכל. אם תאכל, התחברת לרע, יום החוכחה מנומות תמות. אם כן, אני יודע מה זה טוב, מה זה רע, עכשיו בואו נעבור יותר לגלות הדעת. ותראה האישה כי טוב העץ למאכל.
וכי תאווה הוא לעיניים, ונחמד העץ להשכיל. שימו לב שמה שמפתה את, את החווה זה המערכת החיצונית שלה, של העץ, לא הפנימית שלו. אנחנו יודעים שהאדם, הנטייה שלו כל הזמן, אנחנו אוהבים דברים טובים. אנחנו לא זזים מילימטר בלי לחשוב שזה טוב לנו. אף אדם לא הולך במודע לעשות עצמו רע. הוא קם בבוקר כי הוא חושב שזה טוב, הוא הולך לישון כי הוא חושב שזה טוב, הוא הולך לאכול כי הוא חושב שזה טוב. טוב להרבה, טוב להרגע, אבל זה טוב. אנחנו מחפשים רק טוב, טוב נעים, זה מה שאנחנו מחפשים. אומר לנו מסילת ישרים, דע לך, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. נבראת, התוכנית שלך זה לחפש מה טוב. מה טוב? מה התכלית שלך בעולם? שזה מכבד עלי פה, נכון? יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה, שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו. ויותר מזה, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל, בכל אשר הוא עמל? אתה הולך, אתה עושה, למה? בשביל מה? צריך לדעת, צריך תוכנית.